ההופעה, כל מי שיש לו עניין נוסף ייגש לדוכן פה מאחוריי ויוכל לקבל גם יותר מידע על דרכים שבהם אפשר לתרום, והתרומה לא חייבת להיות תרומה בכסף, למרות שגם זה חשוב מאוד. אנחנו מדברים גם על תרומה בהתנדבות, בגידול כלבים ובהרבה הרבה דרכים אחרות. אז תודה רבה לכם על צומת הלב, על הנוכחות.